כן. אימי, הנה רימון ועדי. אנחנו במפל של הזוויתן. ובמבו בבוק. שנייה. ואתם רואים פה את הסלע הזה עם העומק הזה, כן? אפילו המצלמה לא לוקחת את הכל כדי לראות מהסלעים שם למעלה. עדי קפץ עד למטה. כן. את האמת שאני רציתי... אתה הורס את הסרט. את האמת שאני רציתי לקפוץ... עדי רצה לקפוץ מהעץ למעלה שם, אבל אני מראה את זה. רימון די. את העץ מלמעלה, אבל אני לא הרשיתי. הרשיתי מחצי גובה בערך מ5 מטר. פחות.